ערב טוב לכולם, אנחנו שמחים להיות פה באירוע נוסף של פאנל מסר מדע ותודעה, והפעם זה קורה במקרה או לא שבמקרה בחג החנוכה. וחג החנוכה מדבר על אור, ובעצם אנחנו מרגישים שהתפקיד שלנו להביא אור לעולם בתקופה הזאת, שתקופה שהיא די חשוכה של הרבה נפרדות, ואנחנו מדברים על אחדות. אנחנו מציגים את זה שכולנו מחוברים, יש לנו מקור אחד, ובאירועים האלה אנחנו מביאים אנשים עם הייחודיות שלהם, עם המתנות שלהם לתת לעולם. אז הפעם יש לנו, במקרה, או שלא במקרה, שלוש נשים. אולי אני אגלה לכם סוד מאחורי הקלעים של ההפקה, שאנחנו משתדלים תמיד להביא איזון, כלומר משהו כמו שני גברים ואישה, או שתי נשים וגבר, והפעם במקרה יצא, או כאמור שלא במקרה, שפשוט הגברים שהוזמנו איכשהו ביטלו או לא הצליחו להגיע, ובסוף הפאנל הזה הוא כולו נשי, כלומר מלבדי, אבל המשתתפות בפאנל הן נשים, וזה רק לטובה כמובן, אני בטוח. אז מה יהיה לנו היום? יש לנו את יערה קייזר, תדבר על מנגנוני ההחלמה הטבעיים שלנו. דוקטור ליאת אדרי תדבר על בריאות מותאמת אישית לאריכות ימים. אני בטוח שכולנו פה רוצים להאריך ימים כמה שיותר. ולבסוף, אושרת גרובר תדבר על 7 השרירים הרוחניים לפיתוח תודעת שפע. אז אני בטוח שלנו מרתק ומעניין. ואנחנו מתחילים בהתחלה עם יערה קייזר, שאני מכיר אותה כבר הרבה שנים, אבל תמיד דיברתי איתה בטלפון, אז כיף לראות אותה ממש את הפנים במציאות. ויערה היא חוקרת ויזמית בעולם החדש, מהנדסת תעשייה וניהול, מומחית לרפואה סינית, פסיכולוגיה רוחנית, רפואה גרמנית חדשה וריפוי בצלילים. והיא עברה דברים מאוד קשים של תהליך של סרטן שד ועוד מחלות, שבעצם ריפאה את עצמה באופן טבעי בלבד, והיא גם מנחה רוחנית לתודעה גבוהה ותהליך התעוררות האנושות. אז יערה, ספרי לנו איך אפשר להחלים בצורה טבעית. הבמה כולה שלך. אז ערב טוב לכולם, לכל הצופים. לפני 7 שנים אובחנתי עם סרטן השד, וגיליתי לתדהמתי שסרטן הוא בכלל לא מחלה ולא מה שסיפרו לנו. והיום אני רוצה לשתף אתכם ולהציג את הרפואה הגרמנית החדשה, שהתגלתה החל מ-1979 על ידי רופא בשם דוקטור רייקי גירד המר, רופא גרמני, ופותחה על ידו במשך כ-40 שנה על יותר מ-50 אלף מקרים אמיתיים של חולי סרטן שהוא טיפל בהם במחלקה, בצורה מאוד מדעית, מפורטת, מדוקדקת, ושניתן לחזור על התוצאות שלה פעם אחר פעם, ואני גם רואה את זה אצלי בקליניקה יום-יום. אז מה זה הרפואה החדשה? בעצם הרבה שיטות טיפול מספרות לנו שיש קשר בין גוף לנפש, אבל רק הרפואה החדשה, שהיא גישה רפואית חדשה, מתארת לנו בפרוטרוט ובאופן מדעי את הקשר בין גוף לנפש למוח, וכיצד בנויים ומתפקדים מנגנוני ההחלמה הטבעיים של המערכת שלנו. אז בגדול איך זה עובד? כשאנחנו חווים איזושהי טראומה או הלם בלתי צפוי, או איזשהו קונפליקט משמעותי עבורנו, רגשי בדרך כלל, התודעה שלנו מאותתת למוח להפעיל תוכנית ביולוגית, והתוכנית הביולוגית היא זו שמנוהלת על ידי המוח ומייצרת תסמינים כאלה ואחרים בגוף. יש מיפוי של מעל 140 תוכניות ביולוגיות כאלה במוח, וכל אחת מכוונת לתהליך מאוד ספציפי במערכת ספציפית בגוף שלנו. עכשיו, כל תוכנית ביולוגית בגדול מורכבת משני שלבים, אותה סכמה. יש את השלב שבו ברגע שאנחנו חוטפים את ההלם או את הטראומה, אנחנו נכנסים לשלב הקונפליקט, שם יש תסמינים מסוימים בתוכנית הביולוגית, וברגע שהצלחנו לפתור את הקונפליקט או להתגבר עליו, אנחנו עוברים לשלב הריפוי, שזה השלב השני של התוכנית הביולוגית, ששם יש תסמינים אחרים, שבדרך כלל מה שלימדו אותנו שאלה תסמיני מחלה, כמו חום, כאבים, דלקות, ואפילו סרטן ומחלות קשות אחרות למיניהן, הן בעצם לא מחלות, הן חלק מתהליכים ביולוגיים אינטליגנטיים,
ותגובות ביולוגיות אינטליגנטיות להחזיר את הגוף נפש שלנו והמערכת לאיזון וריפוי מקונפליקטים או טראומות כאלה ואחרות. ניתן דוגמה, למשל אם חוויתי איזשהו אירוע שקשה לי לעכל, אז יכול להיות שרירית המעי שלי תגיב בגידול תאי עיכול נוספים, מה שקוראים גידול במעי, כן, או קוליטיס, או דלקת במעי, או סרטן במעי, לפעמים יכולים לאבחן את זה. מטרת גידול התאים האלה היא לעזור לנו, היא לחזק בעצם את תהליך העיכול ולעזור לנו לעכל את מה שקשה לנו לעכל ברמה התודעתית והרגשית. ברגע שהצלחנו לפתור את האירוע, להקל, למצוא איזשהו פתרון ולהירגע, התוכנית תיכנס לשלב הריפוי, ובעצם יבואו חיידקים או בקטריות מתאימים, ויפרקו את התאים העודפים האלה, ויחזירו את הגוף שלנו והנפש לאיזון ולהרמוניה שהם רוצים להיות בה בדרך כלל. אז בעצם בסרטן השד בצינורות החלב, שזה 80% ממקרי סרטן השד, מה שאני חוויתי והרבה נשים חוות, הגידול של התאים מופיע רק בשלב הריפוי של התוכנית הביולוגית הספציפית, שבעצם משקם את התפוררות התאים שהייתה שם קודם בשלב הקונפליקט. אז בעצם כשאני אובחנתי עם סרטן השד והתוודעתי לרפואה החדשה והתגליות על סרטן השד, הבנתי שאני בריאה, ואני לא צריכה טיפול רפואי, אלא מה אני כן צריכה? יותר הבנה של מה שקרה לי ולמה, ומה אומרים התסמינים. אז בעצם איך להשתמש ברפואה החדשה, אם נהיה ככה יותר פרקטיים? יש את גוף הידע גם באנגלית, אבל בעברית יש גוף ידע מאוד גדול, אתר שנקרא המרכז הישראלי לרפואה החדשה, וברגע שאנחנו חווים איזה שהם תסמינים, אפשר לגשת לשם, לחפש לפי התסמינים שלנו, או שם של מחלה, ולמצוא את התיאור של התוכנית הביולוגית שהתסמינים האלה מיוצרים בגינה, ולשאול את עצמנו בעצם את השאלות, מה עובר עליי ולמה, איזה קונפליקט אולי חוויתי, באיזה שלב בתהליך אני נמצאת, למה דווקא במערכת כזאת בגוף ולא אחרת, וכן הלאה. וכמובן כדאי ללכת להתייעץ עם מומחה לרפואה גרמנית חדשה כדי לעזור בהכוונה, ואז אנחנו יכולים לבחור באופן יותר מדויק את הטיפול שאנחנו צריכים, אם בכלל, ולדייק את ההחלמה שלנו. עכשיו, הדבר הזה, מה שעזר לי ונותן לכל מי שחווה אותו, בעצם להוריד את המחשבה, להפוך את המחשבה, הגוף הוא לא אויב שלנו, התסמינים הם תמיד לטובתנו, הם תמיד באים לעזור לנו, ולהוריד מאוד בצורה משמעותית את רמת הפחד שאנחנו חווים מהתסמינים, ולסמוך על התהליכים הטבעיים של הגוף שלנו ברגע שאנחנו מבינים אותם, ולהיות שותפים פעילים ומדויקים בתהליכי ריפוי שלנו. אז בעצם, אם נסכם, אין מחלות בעולם, אלא יש תהליכים ביולוגיים אינטליגנטיים לתגובות של טראומות או קונפליקטים, ופשוט לסייע להם לפעול בצורה הכי חלקה שיש. תודה. תודה רבה, יערה. באמת מדהים לשמוע שסרטן זה לא מחלה. אני סקרן לשמוע יותר בשלב של השאלות בהמשך. אנחנו עוברים עכשיו לדוקטור ליאת אדרי, שהיא מומחית לביולוגיה וגנטיקה רפואית, מרצה על מדע ובריאות, מקדמת את האג'נדה של בריאות מותאמת אישית, וזה כמו השם של ספרה, אז הבנתי שכתבת ספר בנושא, זה נשמע נושא מדהים של בריאות אישית, אז לכל אחד תהיה את הבריאות האישית שלו בעתיד. זה מרתק. אז הבמה שלך, בבקשה. תודה. אז אני ככה רוצה לספר על עצמי שמאז שהייתי קטנה חלמתי למצוא איזושהי תרופה למחלה. אה, לא הצלחתי להציג את המצגת או שהצלחתי? אתם רואים? כן, רואים. יעל? אז בעצם רציתי למצוא תרופה למחלה, רציתי להציל את העולם,
אני חושבת שבכל אחד מתחיל הקריירה באיזשהו חלום, וככה הגעתי לאוניברסיטת תל אביב, שם חקרתי על מחלת הסרטן בתאים, בעכברים. יש לי פטנט עם פרופסור איתן פרידמן, שבוודאי כולם מכירים, אחד עם פרופסור גל מרקל, שאולי פחות מכירים. כתבתי ספר בשם שמקודם דוקטור אלון הזכיר, בריאות מותאמת אישית, והיום אני רוצה להגיד כמה מילים על אריכות חיים. ובדרך כלל שאנשים שומעים את המילה longevity או אריכות חיים, הם חושבים שאנחנו הולכים להאריך את החיים עכשיו ולחיות עד 120. כמובן זה רצון של כולם, אבל אם אנחנו נתרכז יותר במובן של הבריאות, אז אנחנו רוצים להאריך את החלק של הבריאות הטובה, את ה-health span, ולדחות כמה שיותר את המחלות שהן age dependent disease, כמו סרטן, כמו שבץ מוחי, כמו מחלות מוח נוירודגנרטיביות, ובעצם לדחות כמה שיותר את זמן המחלה ולהעריך את איכות החיים. ולכן אני רוצה להזכיר כמה מילים על המנגנון התאי שנקרא טלומרים. ובעצם יש לנו בקצוות כל כרומוזום, יש לנו קצה שנקרא טלומר, והוא יחידת DNA בפני עצמה, שבכל חלוקת תאים שכזאת, הטלומר מתקצר. ובעצם כשהטלומרים מתקצרים, זה גוזר את גזר דין התאי למות. ובאמת תאים מתחלפים כל הזמן בגוף שלנו, אם זה תאי עור, אם זה תאי מערכת החיסון, ואנחנו רוצים להאריך את החיים של הטלומרים. ויש דוגמה יפה שאנחנו משתמשים בה, שהטלומרים הם כמו החבקים של הפלסטיק של השרוכים, שהם חדשים, איזה חזקים הם, ואנחנו יודעים שהם מתרפטים עם השנים. ומכיוון שאנחנו במדע ותודעה, אז אני רוצה להכניס את הסיפור התודעתי לכל הביולוגיה של הטלומרים, כי ככל שהטלומרים מתקצרים, זה סימן להזדקנות התא ולמוות של תאים. דוקטור אליזבת זכתה בפרס נובל על הגילוי, והיא מדענית סל ביולוגיסט ככה, ונכנסה אליה יום אחד פסיכולוגית, ואמרה לה, אני רוצה לחקור את הטלומרים, אבל באנשים. והיא אמרה לה, בבקשה, מה את חושבת לעשות? ואז היא אמרה לה, תראי, יש לי אחות שמתמודדת עם ילד עם שיתוק מוחין, ואני רואה אותה ככה מאוד נאבקת בחיי היום יום, וחשבתי לחקור את הטלומרים שלה ושל החברות שלה, ובאמת זה מה שהם עשו. לקחו קבוצה של אימהות עם ילדים מיוחדים, ולהפתעתם הם גילו שני גרפים בתוצאות. גרף אחד של טלומרים ארוכים שמעידים על אריכות ימים, וגרף אחד של נשים, קבוצה של נשים עם טלומרים קצרים. וזה היה מאוד מסקרן, כי הייתה איזושהי השערת מחקר שהן כל כך סובלות, ושאולי הטלומרים שלהם התקצרו. כשהעבירו שאלונים, שזה מה שעושים במחקרים פסיכולוגיים, מצאו שאנשים שהטלומרים שלהם היו קצרים, הם נשים שגידלו ילדים מיוחדים, אבל היו באטיטיוד של קורבן, לעומת אנשים עם הטלומרים ארוכים שהיו באטיטיוד של אנחנו רואות את זה כצ'אלנג', יש פה איזשהו אתגר, אנחנו נעזור לילדים ונעזור להם בקשיים שלהם. ואז אהבתי את המשפט של דוקטור אליזבת, שאומרת, הנה, ה-DNA הוא גם מקשיב, הוא לא רק גמיש, הוא מקשיב לאלמנט של התודעה שלכם. ואיפה אתם בוחרים להיות? האם בתודעה של גישה של אני יכול, אני אצליח, אני אתגבר, אנחנו נעשה כל מה שביכולתנו, או של וואי, מה קרה לי ואני קורבן של המציאות. אז אני מרצה הרבה על אפיגנטיקה, איך הסביבה משפיעה על הגנים שלנו, והסביבה יכולה להיות חומרית, ואני מרצה הרבה גם על תזונה, אבל הסביבה יכולה להיות גם מנטלית, ומה אני באמת מכניס במודע. עכשיו, את הדברים האלה אנחנו כבר יכולים לבדוק, ויש מעבדות שבאמת יכולות לבדוק את האורך של הטלומר, את הכמות של הטלומרז, האנזים שמעריך את הגיל הכרונולוגי, את הגיל
לעומת הגיל הביולוגי, את הגיל של האור לעומת הגיל של הלב, באמת זה אחד הדברים המסקרנים. אם דיברתי למשל על סביבה, אז אחד הדברים שמצאתי שעוזרים לנו להאריך חיים זה פטריות מרפא מרפואות מזרח. אפשר לראות במאמר הזה איזה יופי שפטריות יכולות להתנהג כתרופה, וזה בעצם תוסף תזונה, אבל מכאן והלאה זה באמת באופן אישי והתאמה אישית, כמו שאנחנו עושים בכל מיני רפואות. אז אני נשאר לי לאחל לכם תלומרים ארוכים, פחות סוכר וסופגניות גם בחג. תודה רבה. ואני יוצאת מהשיעור. אלון, אתה במיוט. כן, לקח לי זמן רגע לצאת ממיוט. תודה רבה, הרצאה מרתקת, מדהימה. אני חושב ששמענו כנראה רק על קצה קצה, כמו תמיד בדברים האלה, ונשמח לשמוע יותר גם בשלב השאלות. אנחנו עוברים עכשיו לאושרת גרובר. אני אומר את השם משפחה נכון? גרובר. גרובר, סליחה. גרובר. אושרת, עוד פעם? גרובר, כן? גרובר. בית, כן. בית, גרובר, כן. אוקיי. אושרת היא בוגרת תואר שני במנהל עסקים, מרצה מלווה בעלי עסקים לפיתוח התודעה, הגשמה עצמית ושיפור תוצאות עסקיות, מדריכת מיינדפולנס ומדיטציה, ומחברת הספר "למה אתם כאן?" מפת דרכים לתהליך ההגשמה העצמית. אני מכיר את אושרת הרבה שנים. היא הביאה לפה יוזמה מדהימה של, כן, את הקורסים של אביחי אבוהב המדהים בזום, ועשתה פעילות מדהימה, ועכשיו היא עושה דברים אחרים. אז אושרת תדבר לנו עכשיו על שרירים רוחניים לפיתוח תודעת שפע, ואחרי ההרצאה שלה כולנו נהיה גם מאושרים וגם עשירים. אז בבקשה. תודה רבה. אז שלום לכולם ונעים מאוד. אני אחת מהמייסדות של מרחב טובי לפיתוח התודעה, והיום באמת אני הולכת לדבר איתכם על 7 השרירים הרוחניים, לזכור אותם לפיתוח תודעת שפע. אני אגיד שמסע חיינו הוא בעצם מתרחש בפער בין איפה שאנחנו נמצאים לאיפה שאנחנו רוצים להיות. על הפער הזה מתרחש תהליך הגשמת מאוויי הנשמה שלנו. ואת המסע הזה אפשר לעבור בקושי, במאבקים, עם מערכות יחסים לא טובות, עם קושי בבריאות, ואפשר לעבור את המסע הזה אחרת, ממקום של ביטחון, של יציבות, עם מערכות יחסים טובות, עם בריאות טובה. ומה שיקבע, כמו שאנחנו יודעים פה במרחב התודעה, מה שיקבע איך ייראה המסע שלנו, זו התודעה שלנו. וכשאני מדברת באמת על תודעה, אחרי מחקר באמת של 14 שנים, כשאני מלווה אנשים להגשמה אישית והגשמה עסקית, ובעצמי עוברת תהליכים, חניכות מעולם התודעה, מעולם הרוח, בעצם יצא ספר השנה, כמו שאלון אמר, ששם בעצם אני מאגדת מה זה אומר תהליך של הגשמה, ומה הם בעצם הרכיבים שמשפיעים לנו על התודעה. ואת כל הדבר הזה הגדתי במודל שנקרא Be Happy, אוקיי? שכל רכיב שלו בעצם משפיע על התודעה שלנו. אז בואו ככה נתחיל את הסקירה. אז כשאנחנו מדברים על Be, בסדר? אנחנו מדברים על beliefs, על האמונות שלנו, אוקיי? כשאנחנו מדברים על E, אנחנו מדברים על emotions, על הרגשות שלנו, וכשאנחנו מדברים על על H, אנחנו מדברים על habits, על ההרגלים שלנו. ואני קיבצתי אותם ככה עכשיו, יש הרבה מה להגיד על כל אחד בגלל הזמן, אבל אני באמת אדבר על כל רכיב, מה זה אומר שריר מנוון, ומה זה אומר שריר מפותח. עכשיו, למה קראתי לזה בכלל שרירים? כי כמו שהגוף שלנו, כדי שהוא יהיה בריא וחסין מווירוסים, וחסין מול פציעות, וככה יוכל לעזור לנו לממש את עצמנו, אנחנו צריכים שרירים טובים, אוקיי, ומפותחים. אותו דבר, התודעה שלנו צריכה להיות בריאה, יציבה, מאוזנת, כזאת שיכולה לעזור לנו לחולל שפע, אוקיי? ולכן קראתי לזה שרירים כדימוי.
וכשאני מדברת באמת על השלושה הראשונים, אני שואלת מה זה אומר אמונות ורגשות והרגלים שבעצם מחוללי שפע, ומה זה אומר אדם שיש לו שריר מפותח. אדם עם שריר מנוון, נקרא לזה ככה, בסדר? יודע אולי לזהות שהוא מפחד ושהוא דואג, ושיש לו אמונה שאומרת שרוחניות לא הולכת עם שפע כלכלי, אבל הוא לא יודע לעשות את תהליך ההתמרה, אוקיי? הוא לא יודע לבד להגיד וואלה איך אני הופך את הדאגה לרגשות שהם מחוללי שפע, כמו ביטחון, כמו ידיעה פנימית, כמו אופטימיות, וככל שאנחנו השריר שלנו מפותח אנחנו יודעים ויכולים לעשות את זה לבד. כשאני מדברת על ה-A של האפי, אוקיי? אני מדברת על awareness. מה זה אומר שריר מנוון ב-awareness? זה אומר שאני לא מצליח למצוא את שורש הבעיה. אני רואה שיש לי קושי כלכלי ושיש לי מערכות יחסים שהן לא טובות, ואני לא מבין מה השורש של הבעיה. אני לא מבין גם ששורש הבעיה נמצא בתודעה שלי. הרבה פעמים אני מסתכל על גורמים חיצוניים. אדם עם awareness, מה שנקרא שריר רוחני מפותח, אומר וואלה אני מבין את שורש הבעיה, אני יודע לאתר אותה מצוין, ולא רק שאני יודע לאתר אותה, אני יודע גם להגיד שמשהו בתודעה שלי צריך להשתנות, אני לא תולה את זה בגורמים חיצוניים. יכול שהתודעה שלנו כמובן מפותחת, יכולת הבחירה שלנו עולה, והיכולת שלנו בעצם לייצר מציאות למרות הנסיבות עולה. וכשאני מדברת על ה-PP, בסדר? מתוך ה-happy, אני מדברת על people and partnerships, זאת אומרת איך אני מנהלת מערכות יחסים. האם שריר מנוון זה אומר מערכות היחסים שלי הן מערכות יחסים הישרדותיות, זה אומר מצמצמות, זה אומר שיש לי באמת מאבקים שם וקונפליקטים, ואני לא יודע לייצר התרחבות במערכות היחסים שלי עם אנשים ובשיתופי פעולה. אדם עם שריר מפותח יודע לנהל מערכות יחסים סינרגטיות, כאלה שהן מרחיבות, שהן מצמיחות, שהן מייצרות ומחוללות שפע. וה-Y, שהוא מה שנקרא הרכיב האחרון, זה ה-yourself, אוקיי? אדם שהשריר שלו מאוד מפותח, מאוד מאוד מחובר למהות, לכל הנשמה שלו. אני אקרא לזה אפילו לאינטואיציה, להדרכה הפנימית. אני יודעת קודם כל מה באתי לעשות פה, ואני יודעת להקשיב להדרכה הפנימית שלי, ואני גם פועלת עם ההדרכה הפנימית שלי. יש לי טרסט גבוה וידיעה פנימית עמוקה, שאני יכולה לסמוך על הדבר הזה ואני פועלת איתו. אדם שיש לו yourself, מה שנקרא שריר נמוך, הוא מנותק מהעצמי שלו, הוא מנותק מהחיבור הזה לקול הפנימי, לאינטואיציה שלו, שגם אם הוא שומע לפעמים ומקשיב ויודע שהאינטואיציה שלו אומרת משהו מסוים, הוא לא פועל עם האינטואיציה, וזה כמובן משפיע גם על האמון שלנו בעצמנו ובעולם. אז לסיכום אני אגיד, בסדר, ההבנה העמוקה הזאת של מהם השרירים הרוחניים הביאה אותנו בעצם לפתוח את מרחב התודעה כדי לתרגל אותם. אז תודה רבה לכם על ההקשבה. תודה רבה, אושרת. יפה, מעניין, מרתק. ועכשיו אנחנו עוברים לשלב השאלות. יהיה לנו עכשיו 10 דקות לשאלות לכל אחת מהמשתתפות. ואנחנו ממשיכים את זה לפי הסדר. אז הראשונה הייתה יערה, שדיברה על מנגנוני ההחלמה הטבעיים שלנו והרפואה הגרמנית. אז שאלה קטנה, יש לך תמונה מדהימה מאחורה, אולי את רוצה להגיד איזה מילה שתיים עליה? אני ממש אגיד בהיי לבל שזה המבנה הגיאומטרי של העולם החדש. אי אפשר לפרט יותר מזה, אבל זאת הכותרת הכי קצרה שאני יכולה לומר על זה. יש פה 12 נקודות מסביב ואחת במרכז, זאת הנקודה ה-13, הכל מחובר להכל, וזה תלת-ממדי, זה בעצם ספירה כזאת, והיא מתארת את כל הקשרים והמבנים הגיאומטריים שיוצרים את המציאות שלנו בעצם. מדהים, זה הסיסמה שלי בטלפון, כן, אני שמתי 2 מילים, הכל קשור, אז בעצם זה מדבר על זה. אז יפה, מקסים.
דיברת על הרפואה הגרמנית, אני מבין שהיא מבוססת בעצם גם על מחקרים, נכון? את יכולה אולי ממש בקצרה לספר על המחקרים בעצם, על מה הם מצביעים? בעצם הרפואה החדשה היא מבוססת מחקר אמפירי. מחקר השערתי משער איזושהי השערה בדרך כלל ומנסה לאשש או להפריך אותה באמצעות החקר. מחקר אמפירי בעצם רואה אלמנטים בשטח, ואחרי שהוא רואה אותם חוזרים פעם אחר פעם אחר פעם בעקביות, הוא ממפה אותם. זה מה שעשה דוקטור המר בעצם. הוא אובחן בסרטן באשכים אחרי שהבן שלו נפטר בזרועותיו כמה חודשים לפני כן, והוא אמר, אני הרי מכיר את המחלה, אני לא חי בצורה שאמורה לגרום לסרטן, אז מה בעצם קרה? ואז הוא קישר את זה לטראומה של המוות של הבן שלו, והתחיל לחקור את החולים שלו, ואז הוא גילה שכל החולות שהגיעו עם סרטן השד בצינורות החלב חוו איזשהו קונפליקט שקשור למשל לפרידה, או כל האנשים שבאו עם גידולים במעיים חוו משהו שקשה להם לעכל, משהו שמאוד קשור גם לתפקוד של המערכות. וככה לאט לאט בצורה אמפירית הוא מיפה את הממצאים שהוא ראה, שאל את עצמו את השאלה הבאה, למשל מה מנהל את המערכת, מה מחליט, איזה תסמינים, באיזה איבר בגוף, למה, ואז הוא התחיל לעשות CT מוח לחולים, ואז הוא גילה מה התהליך שקורה במוח, ואיך המוח מנהל את כל זה לפרטי פרטים, וככה הוא מיפה גם בגוף, גם בנפש וגם במוח וכל ההקשרים ביניהם, מכסה את כל התסמינים שיש לנו בגוף. פשוט יש להם משמעות ויש להם סיבה, והם אף פעם לא קורים סתם. זאת אומרת, זה לא איזו תקלה של הגוף שלנו, אין תקלות, זה מאוד מאוד מדויק, המערכת שלנו. והיא מגיבה, כמו שאושרת אמרה, לתודעה. מקסים ובאמת גם מרשים. בעצם, אם אני מבין נכון, הרפואה הגרמנית הזאת עושה איזשהו זיהוי בעצם בין איזשהו איבר בגוף לאיזו מחלה מסוימת, ובעצם גם לרגש מסוים. אני צודק? אפשר להגיד ככה, ברגע שיש לנו רגשות או מחשבות או אמונות, התודעה שלנו יש לה תפיסת עולם מסוימת, אז ברגע שאנחנו חווים איזשהו הלם, ובדרך כלל התת מודע הוא זה שמעלה את זה כאיזשהו קונפליקט, בין אם אנחנו מודעים לזה או לא מודעים לזה, אז כמו שאמרתי, מאותת למוח להפעיל איזושהי תוכנית ביולוגית, אם צריך. זה בדרך כלל כשהגענו למצב הישרדותי, מה שנקרא fight, flight, freeze ודומיהם, אז הגוף יפעיל תוכנית ביולוגית, המוח יפעיל תוכנית ביולוגית, והוא מכוון אותה בדיוק למערכת הביולוגית-פיזיולוגית הספציפית, שעוזרת לפתור את הקונפליקט הזה. כמו שנתתי דוגמה על מערכת העיכול, כשקשה לי לעכל משהו, מערכת העיכול תגיב. כשזה הקשרים שקשורים למשל לפרנסה, הכבד יגיב. אובדן טריטוריאלי, העורקים הכליליים יגיבו, וכן הלאה. יש ממש מיפוי בין סוג הקונפליקט לבין המערכת הביולוגית שמגיבה. עכשיו, זה רק קצה הקרחון, אבל זה עדיין מחט בערימת שחת, למצוא אותה מיד, את ההקשר הראשוני, ומשם כמובן לחקור באופן אישי, ספציפית על הקונפליקט, איך הוא מופיע בחיים שלי, איך הוא משחזר את עצמו, ולפתור את זה מהשורש. כמובן זה דורש הרבה פעמים ליווי רגשי כלשהו, או תהליך לעשות וללמוד לאמן את התודעה, לחשוב אחרת, לסגל תפיסות עולם עדכניות, אבל ברמה הפיזית, אם נגיד ככה, ברמת הגוף, אנחנו כמעט אף פעם לא נדרשים להתערב בתהליכים שקורים, גם אם הם נראים לנו כמו מחלה, אפילו מחלה קשה. מדהים. הרפואה הזאת נראית לי כמו ממצא מדהים, באמת, שחשוב שכל האנשים יכירו אותו, והדבר הזה לא כל כך מפורסם. אני חושב שמעתי עליו פעם ראשונה בשיחה בינינו לפני כמה שנים, ואני מהמם. משוכנע שרוב האנשים, או רוב המשתתפים למשל בקהל, לא מכירים אותו. אז אני מקווה באמת נעשה מאמץ בעולם להכיר אותו יותר, אבל מה הסיבה שזה לא מקבל? איך הרפואה הזאת מתקבלת בעולם או ברפואה הרגילה? מה המצב באמת? אז יש הרבה סיבות. נתחיל מהסיבה שדוקטור המר עצמו, שגילה את הרפואה הזאת ופיתח אותה,
היה מאוד נרדף. כשהוא הגיש את המחקרים שלו לאוניברסיטאות כאלה ואחרות, הם אפילו לא היו מוכנים לקרוא את המאמרים. הוא ניסו להתנקש בחייו 12 פעמים, ישב וואו. בכלא 4 פעמים. זאת אומרת, המערכת ניסתה לעשות הכל כדי שהידע הזה לא יצא לעולם, אם נגיד ככה. כי בעצם זה עוזר לנו להחלים לבד, זה לא יכול לבד בבית לעשות כל מיני תהליכים, אני לא כל כך צריך ללכת למערכת הרפואית. זה אחד. שתיים, זה בעצם מה שגדלנו עליו. אם גדלנו 50-60 שנה על ידע מסוים, אז קשה לנו להחליף את התקליט, בוודאי בדברים שמפחידים אותנו, שהם לפעמים חיים ומוות, כן? אם לימדו אותנו שסרטן או כל מיני מחלות יכולות לגרום למוות שלנו, אז הפחד הוא מאוד גדול, וזה הידע היחידי שיש לנו. אז גם כשאנחנו שומעים ידע חדש, ואפילו אם הוא make sense, קשה להחליף את האמונות ומה שיושב בתת מודע כל כך הרבה שנים, ואפילו אם נגיד גלגולים, כן, התודעה לא מתחילה בגלגול הנוכחי, אז זה אתגר גדול לאנשים להחליף את התקליט ב-180 מעלות. יש אנשים שעושים את זה יותר בקלות, יש אנשים שמאותגרים, אז משלבים בין הגישות, ויש אנשים שפשוט לא מסוגלים בשלב שבו הם נמצאים. אה, רואים את הכל בקליניקה, אבל כן, אני חושבת זה שתי הסיבות העיקריות. הבנתי, תודה רבה. אנחנו פותחים עכשיו את הסשן הזה גם לשאלות מהמשתתפות האחרות. אושרת ואליאת, יש כן, לכם שאלה? כן, לי יש שאלה. קודם כל בבקשה. מרתק, ואני אשמח כאילו לראות איפה המידע הזה קיים, או זה ממש מרתק. אני שואלת, אני מבינה שהמחקר מראה דיאגנוזה, זאת אומרת, מה גורם אוקיי? לכל דבר. זה לא מביא גם פרקטיקות של ריפוי? כאילו, מה הפרקטיקות של הריפוי במקום הזה? זה פשוט טיפול רגשי או טיפול תודעתי? איך הריפוי כן, שם? אז קודם כל המחקר הוא הרבה יותר מקיף, הצגתי אותו מאוד בכללי, הוא לא רק מציג למה זה קשור, לאיזה קונפליקטים זה קשור, אלא על פי התסמינים הפיזיים שמופיעים, אנחנו יודעים אם מישהו נמצא עדיין בשלב הקונפליקט, או כבר בשלב הריפוי. כל תסמין הוא נמצא במקום מסוים בתוכנית הביולוגית, ולא קורה במקרה. אז אני יכולה לדעת באיזה שלב אני נמצאת, איזה בקטריות, חיידקים, פטריות משתתפים בתהליך ולמה, ועוד כל מיני דברים, לפי שכבות הנבט במוח ובגוף, ממש ממש מפורט, יש שם הרבה יותר ידע, זה ממש רפואה. ואכן, כמו שאת אומרת, והבנת נכון, היא לא שיטת טיפול, והיא לא מציעה שיטת טיפול, היא אומרת, קודם כל לוודא שפותרים את הקונפליקטים, ומוודאים שאין טריגרים שמחזירים אותם מהתת מודע פעם אחר פעם אחר פעם. אז אם אפשר לומר, ויש שיטות טיפול שמבוססות על הרפואה החדשה, כמו ריקול הילין, רפואת על, ועוד שיטות, ויש כאלה שלא מכירות אותה, אבל בהחלט נותנות מענה לטיפול רגשי, לליווי תודעתי, התפתחות. בדרך כלל כדאי ללכת למקומות של התפתחות רגשית, רוחנית, תודעתית, כדי, כמו שאת אמרת, להתחבר לעצמי, להתחבר לידע ככה יותר של השדה האנרגטי שאנחנו חיים בו, ולדעת לעבוד איתו ולשאוב משם את התשובות, כי יש שם את כל התשובות שאנחנו צריכים, ובעצם כל הקוסמוס הזה נמצא בתוכנו, ולהתחיל לסמוך על המערכת שלנו, שהיא בעצם משהו אחר ממה שחשבנו, מאוד חכמה, מאוד מנוהלת, לא עושה טעויות. אבל מה עם אה, האינטגרציה? כי כשאני שומעת סרטן, אז אני שומעת גנטיקה, זה מהעולם שלי, וכל כן. סרטן יש לו איזשהו שבר גנטי. אני מבינה את החלק התודעתי, אבל אני מחפשת את האינטגרציה עדיין עם הקונבנציה. אה, תראי, צריך להגדיר פה שבר גנטי, כן? כי בעצם שבר גנטי, אם אני מבינה נכון מה שאת אומרת, מדבר על זה שאנחנו רואים גנטיקה קצת אחרת בתאים הסרטניים. הגוף מייצר דבר כזה בכוונה תחילה כדי לזהות ולהבדיל בין התאים שהיו שם קודם לתאים החדשים שגדלים, כי הוא צריך אולי לפרק אותם אחר כך, או לזהות אותם כתאים חזקים, בריאים חדשים שגדלים, שאסור לגעת בהם. זאת אומרת, יש כוונה לשבר הגנטי הזה, והמילה שבר
היא זאת שאולי פחות מתאימה פה כבר עכשיו. זה שינוי גנטי שיש לו כוונה תחילה, הוא לא קורה במקרה. יערה, כמו תודה שאמרתי, רבה. להחליף את הידע שהיה לנו בחדש, וזה מאתגר. כן. כן. יערה, תודה רבה, באמת מרתקת, מרתק הנושא הזה של רפואה גרמנית. אנחנו עוברים רק עכשיו, רציתי, כן, סליחה. אלון, אם יורשה לי להוסיף בעוד מילה, כן, שהיום יש גם טכנולוגיות של פוטותרפיה, טיפול באור, שעוזרות להעריך את הטולימרים, או איך ש... אני לא יודעת אם אני מדייקת בשם. איך קוראים לזה, ליאת? פולימרים, זה לא חדש, זה כבר עשרות שנים מכירים את זה. אז עוזרות להעריך את הטולימרים ולהצעיר את הגיל הביולוגי, ולפי דעתי אנחנו בקרוב נוכל לחיות גם עד גיל 200, 300 ואפילו יותר, בהחלט. נקווה, נשמע על זה בטח מליאת. אז אנחנו, תודה רבה באמת על הנושא המרתק הזה. אנחנו עוברים עכשיו לדוקטור ליאת אדרי, שמדברת על באמת נושא חדשני, מהפכני, בריאות מותאמת אישית לאריכות ימים. קודם כל, שאלה קטנה, ממש הזכרת דוקטור אליזבת, מה השם משפחתה? וואו, זה שם אוסטרלי שקשה לי להגות. בלק אורן, אבל תכף אני אמצא את השם המדויק, אם זה חשוב. כן, יש ספר שנקרא אפקט הטלומרים, למי שרוצה להגדיר, בלקברן, אליזבת אלן בלקברן, היא זכתה בפרס נובל על גילוי הטלומרז, שהוא בעצם מחדש את הטלומרים, אבל הטלומרז אי אפשר לתת אותו בהזרקה, כי ברגע שנותנים אותו בהזרקה, בעצם התאים הופכים להיות תאים סרטניים, תאים סרטניים שיוצאים מבקרה וגדלים וגדלים ובעצם לא מתים. וזה סרטן. אני חושבת שהיום אחד הדברים שאנחנו מדברים על סרטן כמחלת age-related, שהפגמים הגנטיים מתחילים להיווצר, לא רק, יש גם סרטנים שקשורים דווקא לגילאים יותר צעירים, אבל אז עניתי לך על השם, ומה עוד רצית לשאול? כן. אם אני מבין נכון בעצם, אז היום אנחנו יכולים לקחת בן אדם, לעשות לו בדיקות של הטלומרים, ואז להגיד לו, הכבד שלך בן 35, הלב שלך בן 50 וכולי. אני צודק, כן? כן. ואז איזה צעדים אנחנו כן יכולים לגזור כדי בעצם להתמודד עם המצב. אה, תראה, אני עשיתי את אחת הבדיקות וקיבלתי שהסיכוי שלי לשבץ מוחי הוא בסטטיסטיקה של פי 3 יותר מהאוכלוסייה הכללית. סבתא שלי קיבלה שבץ מוחי, ולכן אני מאוד מדויקת באורח חיים שלי, בבדיקות דם ולאן אני שואפת להגיע. אה, אבל אתה יודע, אין שום חדש תחת השמש בעצם. יש פה מדע שהוא חדש, אבל הנגזרת של אורח חיים בריא זה תזונה שהיא בריאה ונכונה. אני פשוט שואלת את השאלה, הבריאות מותאמת אישית, התזונה מותאמת אישית, מה טוב עבורי. אם לי יש מאכלים שמעלים ספציפית לי את הסוכר, היום מאוד פשוט לקחת או גלוקומטר או ליברה ולעקוב אחרי זה, כי יש אנשים שהסוכר שלהם עולה יותר מקוסמת, מאורז, מקינוע, וצריך להבין את זה ולנטר את זה, שלא כל מה מתויג בריא הוא בריא עבורי ובשבילי. אותו דבר לגבי בריאות העור שלי, שהעור שאני רואה בחוץ, ואני, רוב האנשים מאוד מאוד חוששים, ההזדקנות זה כאילו הדבר החיצוני שאתה פוגש בקמטים
וזה גם קשור הרי למה שאתה אוכל. בבריאות העור, אני אומרת, מה שאנחנו רואים זה כבר שכבה מתה, כל ההזנה באה מבפנים, מהוורידים והנימים, ומה שמצפה לנו את העור זה תאי אפיטל, מה שמצפה לנו את העורקים זה תאי אפיטל, מה שמצפה לנו את הדפנות של המעי זה תאי אפיטל. אז כמו שאני מפחדת על הקמטוטים בחוץ, אני צריכה לפקד על הקמטוטים בפנים. ועוד פעם, יש סט של דברים ולהתאים בדיוק אורח חיים לכל אחד כדי להתמודד. אני לא יודעת אם לחיות עד גיל 200-300, כרגע אנחנו מדברים, השיא הוא 116 של אישה באיקינוע ביפן, שנפטרה לא מזמן, וגבר בן 116 לקח את מקומה כרגע, שאולי הוא כבר בן 117, אבל הם שניהם היו בתפקוד קוגניטיבי תקין, אבל לא בתפקוד גופני תקין. אז לשבת על כיסא גלגלים ולא לחיות בעצם, אז זה לא אורח החיים שהיינו רוצים להגיע אליו, אלא באמת להגיע כמה שיותר לאורח חיים שאני יכול להעריך אותו במצב גופני טוב, קוגניטיבי טוב. האישה שהייתה היפנית הייתה מטפסת ערים בעברה. המחקרים על longevity שמים בראש ובראשונה את ההתמודדות שלנו עם הסוכר, וסוכר לאו דווקא בלשון סוכרת, אלא בכלל את כל ההתנהלות של הרצפטור שנקרא IGF-1 רצפטור, אינסולין גרואו פקטור לייק, כי היום שאנחנו אוכלים בשפע, אז פחמימות מתחבאות בכל מקום, לא רק בסוכר לבן, בקמח לבן, ובעוד הרבה מאכלים שלא תמיד אנחנו סופרים אותם ככאלה שמעלים את הסוכר, ושוב באינדיבידואליזציה למי זה מעלה את הסוכר. וכש-IGF-1 רצפטור עולה, זה בעצם חלבון שהוא אונקוגני, הוא גורם לתאים לצאת מבקרה וליצור תאים סרטניים, והוא מאוד מאוד קשור למקום הזה של רמות הסוכר. עולה רמת האינסולין ועולה IGF-1 רצפטור. אז גם באופן אישי יש לי מחקר על החלבון הזה באוניברסיטת תל אביב, וגם הוא נמצא בחוד החנית של מחקרי הלונגיביטי. אז פעילות גופנית זה אחד מהדברים החשובים באופן יומיומי, לעשות גם סיבולת לב ריאה, וגם לפחות פעמיים-שלוש בשבוע פעילות אנאירובית לשרירים. אז לאכול טוב באופן מותאם אישי, לדאוג לבריאות המעיים, לבריאות העור, לבריאות כל האיברים בעצם שאנחנו צריכים לדאוג להם לאורח חיים בריא, לישון טוב. אני לא יודעת אם אנשים יודעים, אבל בעצם כשאנחנו בשינה מופעלים תהליכים של rest and digest, והדבר השני החשוב ביותר שמופעל בשינה זה מופקים נוגדנים, ולכן ליאת, סליחה, אני רוצה לתת רק הזדמנות גם לשאר המשתתפות לשאול שאלות, בסדר? כן. כן, אני את אשמח. מדברת דברים מרתקים, אבל אנחנו רוצים גם לשמוע את שאלות נוספות. שמחה. אני אשמח לשאול שאלה, או ככה, מה את אומרת על זה שבעצם אני שומעת את הדברים שאת אומרת, ואת מתייחסת נגיד לחלבון מסוים, או לעליית סוכר, לתסמין מסוים, או לא חשוב, לאיזה שיבוש של מנגנון תאים מסוים, אבל קצת, איפה האלמנט שאנחנו מערכת? מה קורה במוח? מה קורה בגוף? מה קורה בנפש שלנו, בתודעה שלנו באותו זמן שהסוכר עולה, או שהחלבון הזה נותן את האות? כי בעיניי כשמוציאים רק חלק אחד, אז זה מוציא את כל האלמנט המערכתי. איפה זה נמצא במחקר? אז אני הרגשתי שאת מוציאה את החלק המערכתי, כי את התרכזת אך ורק בעניין התודעתי רגשי, ואם אנחנו מדברים על גוף נפש, אז זה אחד.
הגוף משפיע על הנפש, הנפש משפיעה על הגוף. אני מאוד מאוד מרגישה את ההדהוד הזה. המחלות שהן כמו הסרטן, כמו הסוכרת, הן מחלות לא רק age related, הן גם stress related. אנשים שהם בלחץ, באורח חיים גבוה. את יודעת, כשאני בעצם יצאתי מהאקדמיה, מהמחקרים הפיזיים שעשיתי, אחד הספרים הראשונים שקראתי היה על רפואה וניסים. ואני חושבת שזו הייתה הפעם הראשונה שנחשפתי לחלק הגופני בחולי הסרטן, ושם ברח לי השם של הסופר, אבל ספר מאוד ידוע, שהוא היה אונקולוג, וכמו דוקטור אמר, הוא באמת ראה איפה חולי הסרטן באים, ואחד הדברים שהוא אמר, רוב החולים הם טייפ A, כזה שידאגו לאחרים וירוצו ויעשו וזה, ופחות ידאגו לעצמם. אז אני מאוד מאמינה באינטגרציה של העולמות. אני כן מאמינה, בעיקר מעולם הבודהיזם, בהכל קונקטד, הכל קשור, ומשק כנפי הפרפר באוסטרליה מן הסתם משפיע גם עלינו, ולכן הטיפול הזה צריך להיות משולב בכל מחלה. ליאת, תודה רבה. הזדמנות אחרונה לשאלה קצרה אחרונה מאושרת. אושרת, יש לך כן, שאלה? יש לי שאלה. כן, היה מאוד מאוד מעניין שסיפרת על המחקר של הנשים, שאלה שבאמת היו יותר בגישה קורבנית, היו בעצם עם טלמור, נכון? יותר קצר, טלומרים כאילו, קצרים. טלמור יותר קצר, ואלה שהם היו בגישה יותר יזמית, מה שנקרא, וראו את זה כאתגר, והיו הפרואקטיביות, היה להם טלמור יותר ארוך. ארוך. איך מסבירים את זה? כאילו הרעיון, כאילו אני אומרת, וואלה, יש כנראה משהו ביזמות שהוא חיוני, שהוא צעיר, ואני שואלת אותך, איך מסבירים את זה? אז עוד פעם, המקום שאני מרגישה יכולה, אני מרגישה גורם להפרשה בגוף של עוד חומרים טבעיים שעוזרים לי להילחם במחלות, וואו. שעוזרים לי להאריך את הטלומרים, וזה אחד הדברים המדהימים. גם ברפואה וניסים, לא, בספר לשוב להיות בריא מ-1972, הוא מדבר על צמיחת סרטן, כמשהו שאנשים לוקחים את זה בתור ייאוש, ואז הייאוש גורם להפרשה במערכת הלימבית במוח, להורדה של הנוגדנים, ואז אם יש לי פחות מערכת חיסון, התאים של מערכת החיסון לא מנקים את הדם. אבל כשאני מתעורר ויש לי תקווה חדשה לחיים, ואני יכול לבצע, פתאום דברים אחרים קורים, ויש לי קסקדה של הורמונים אחרת, וזה מדהים, זה מטורף. כאילו, אני נמצאת בעולם הזה של הילדים מיוחדים, ואני יכולה להגיד לך שאני רואה הורים שלוקחים את הילדים ופתאום עושים עם הילד המיוחד להקה ומחזמר, וזה, אני לקחתי את זה מהסיפור האישי שלי, שאין לי זמן לדבר עליו, אבל להרצאות לילדים מיוחדים, ולחקור כמה שיותר על האכילה בררנית ועל הקשר בין מעי למוח, ואיך אני יכולה לעזור מהכיוון הזה, ותראי, אני כבר מדברת על זה, ואת שומעת איך הטונציה שלי השתנתה, ולא ליאת, סתם ה-DNA ליאת, מגיב. כן, ליאת, אנחנו חייבים לסיים ולעבור לחלק האחרון. תודה רבה, באמת מרתק, מדהים, וכל הכבוד על הנושא הזה שהבאת לפורום הזה. אז אנחנו עוברים לחלק של שאלות לאושרת, ואושרת מדברת על שרירים רוחניים לתודעת שפע. אולי מקום להגיד בעצם ששפע הוא לא רק שפע כספי, כן? וצריך להבין שיש גם שפע בזוגיות, שפע במימוש עצמי וברוחניות ובמשפחה וחברים, אז יש שפע בהרבה דברים. מה שרציתי לשאול, מה את מציעה לבן אדם שמצוי באי שפע? בן אדם מגיע לשלב מסוים בחיים שלו, וחלקנו כן נתקלים בזה. אני חייב להגיד שאני למשל נמצא בשלב כזה בחיי שהוא כבר מאתגר מדי וארוך מדי. מה אפשר לעשות בשביל לשפר את המצב? אז אני אגיד שבסוף תודעת שפע, למה אני לוקחת את זה בעצם לתודעה? בעצם תודעת שפע, ההגדרה שלי, וזה נכון מה שאמרת, היא בעצם אומרת שהאדם נמצא בתפיסה שיש לו כל מה שהוא צריך לסיפוק צרכיו, וגם יש לו ידיעה פנימית עמוקה שיהיה לו בעתיד.
אוקיי? מן הסתם, אדם שהוא בתודעה הישרדותית, אז הוא או מרגיש שעכשיו יש לו חוסר, התפיסה שלו, התודעה שלו היא במצב חוסר, או שהוא אומר, אולי יש לי עכשיו, ויש לי כזאת דאגה לעתיד, אני כל הזמן חושב על העתיד ויש לי דאגה. אז זה נורא נורא תלוי באיזה מצב תודעה אתה נמצא, זאת אומרת, התודעה הישרדותית היא מופיעה לאנשים שונים אחרת, אבל אני אגיד שהייתי חוקרת בדיוק את התודעה, זאת אומרת, חוקרת את השרירים הרוחניים, מה זה אומר? את האמונות המגבילות, את הרגשות שמעכבים, אוקיי? מעבירה אותו באמת את החקירה הזאת של התודעה, את ההרגלים שמעכבים אותו. למשל, קלאסי, אני יכולה לתת לך דוגמאות, בסדר? הרבה פעמים אנשים שהם דווקא מעולם הרוח, שחווים חוסר, דרך אגב, כמו שאמרת, זה לא רק שפע כלכלי, אלא גם אולי באמת בעיות בריאות, בסדר? שפע בעצם זה יש. אם אני חווה חוסר בריאות לקויה, אם אני חווה מה שנקרא זוגיות לא טובה, אני לא מצליח לממש את עצמי, אוקיי? אז אני בעצם אומרת, רגע, יש שם משהו בתודעה, בסדר? מתוך מרכיבי התודעה, שהוא לא, הוא יותר הישרדותי. זאת אומרת, אם אני עכשיו חווה חוסר כלכלי, נדבר על חוסר כלכלי, דווקא על שפע כלכלי, יכול להיות שיש איזושהי אמונה שאומרת רוחניות ושפע כלכלי לא הולך ביחד, נגיד, אוקיי? או יכול להיות דווקא שיש לי מערכות יחסים, שכשאני, מערכות היחסים שלי, אין לי trust שם, אין לי אמון, ואני קשה לי לייצר מה שנקרא שיתופי פעולה, יש לי קושי באמת עבודה עם לקוחות בעצם, איזשהו אלמנט של לפעמים, דרך אגב, יש מה שנקרא נתינת יתר, בסדר? אני לא יודע לקבל ויש נתינת יתר. אז בעצם בגדול אני אגיד לך, אנחנו חוקרים את התודעה, אני הרי באה מעולם באמת מגוון של התמרה, אוקיי? תהליכי התמרה. זאת אומרת, אני באמת גם עובדת עם NLP ואני עובדת עם EMR, בעצם ריפוי באמצעות תנועות עיניים, ועובדת עם קונסטלציה. יש לי כמה טכניקות שבעצם איתם אני מפעילה התמרה, תהליכי התמרה. וכשמישהו בא אליי ככה, אני פשוט מסתכלת על זה במה מעכב לו את השפע, ואיך הוא יכול להתמיר את זה לפיתוח תודעת שפע. אז זה בגדול. אני כן אתן 4 דברים, כאילו מתוך המקום הזה, כאילו 4 מיומנויות שעוזרות לנו לפתח תודעת שפע. אחד, כמו שאמרתי, היכולת להתמיר, כאילו כשאני שומעת אותך אני אומרת רגע אני רוצה שנייה א' לזהות, וב' להתמיר, בסדר? הדבר השני הוא באמת המודעות, אני עובדת עם האדם לפתח את המודעות שלו. הדבר השלישי הוא באמת להסתכל על כמה טראסט יש לו בתוך מערכות היחסים שלו. והדבר הרביעי הוא באמת המקום הזה של החיבור ל-yourself, ליכולת שלי באמת למצוא את הקול הפנימי שלי, את האינטואיציה הפנימית שלי. אז זה ככה בגדול, אני אשמח לעוד שאלות, אני צריכה קצת מיקוד. כן, הכל בסדר. את מכירה את הקורס של שפע של דוקטור דיפק צ'ופרה? זה קורס נהדר. כן, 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 בטח. דיפק צ'ופרה הוא דווקא באמת ממש ממש דוגמה, בסדר? למישהו שבאמת לוקח את הנושא של תודעה ומחבר אותה לעולם של גם שפע כלכלי ובכלל לעולם של שפע. אני אגיד בגדול, אני רוצה כאילו לתת עוד איזה אלמנט בשפע שאנחנו הרבה פעמים, כאילו יש המון הגדרות וכל אחד לוקח את זה למקום אחר, אבל בסוף כשאני מדברת על שפע, אני מדברת על דימוי של צינור, בסדר? צינור פתוח, אנשים שחווים שפע, הצינור שלהם פתוח, יש להם שפע של אהבה ושפע של בריאות ושפע כלכלי ושפע של מימוש עצמי. ומתי מתחילות הבעיות? כשהצינור או סתום או מפונצ'ר אני אקרא לזה. ומה שהרבה פעמים קובע, בסדר? את הנושא הזה של שפע, זה בעצם שתי אנרגיות, כי אנחנו מדברים פה גם על אנרגיות, שהן כאילו חיות אחת ליד השנייה, וזה באמת משהו שהוא לדעתי מאוד מאוד מאפיין אולי אפילו את הקוסמוס, את האנרגיות, את היקום שלנו.
אנרגיית הקבלה ואנרגיית הנתינה. ככל שהאדם מאוזן ביכולת שלו לקבל מול היכולת שלו לתת, אוקיי? הוא בעצם יכול להגדיל את המיכל שלו. עכשיו, למה אני נותנת את זה כדוגמה? כי הרבה פעמים אני אמצא שאנשים שהם חסומים בשפע, בסדר? הצינור שלהם חסום או מפונצ'ר, בעצם יש להם או קושי גדול בנדיבות, אוקיי? בלתת, בנתינה, ונתינה ממקום מה שנקרא של יש, או שיש להם קושי של קבלה, אוקיי? לפעמים בנתינת יתר וקשה להם לקבל, קשה להם לקבל עזרה, קשה להם לקבל תשלום ראוי על מה שהם עושים, קשה להם לפעמים לקבל פרגון, בסדר? להכיל פרגון. זה אחד הדברים שאני למשל זיהיתי על עצמי, שיש לי באמת לפעמים קושי, היה לי, בסדר? קושי לקבל פרגון, בסדר? כאילו הייתי מהר מאוד, אושרת, מחמיאים לי, כן, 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 סליחה, אושרת, אנחנו רוצים להתקדם גם לתת הזדמנות אין למשתתפות בעיה, האחרות לשאול, אז סבבה, תודה, מרתק. אז קודם כל כן, רציתי לפרגן לך על הבי-אפי. תודה, מאוד אהבתי את השימוש בראשי תיבות. אני משתמשת בזה כאיזשהו טיזינג ובדיחה, מה זה אפי, ואז כולם אומרים שמח, ואז אני אומרת נכון, שכותבים את זה ב-H, אבל שכותבים את זה ב-E, אז זה מעל. ובשתי הקטגוריות, אני חושבת שיש בזה הרבה שפע. כן, תודה, כן, אה, תודה רבה. יערה, יערה, יש לך שאלה? רגע, בעצם סיימת, אה, אושרת? רק מה אוקיי, שם הספר שלך? את הספר של דוקטור ליאת קניתי מזמן וקראתי מזמן כמובן, כן, וכן, הוא אצלי בבית על המדף. ומה הספר שלך? כן, הוא נקרא למה אתם כאן, שזה ספר בעצם שהוא בעצם יוצא משאלת המחקר שלי, אני חושבת שאנחנו הרבה פעמים מחפשים את משמעות, מה המשמעות שלנו, מה המשמעות החיים, וזה ספר גם עם עלילה, אז הוא ככה שוזר באמת את כל תהליך ההגשמה דרך איזושהי עלילה, בסדר? איזשהו מפגש בין מישהי שיש לה משבר מאוד מאוד גדול בקריירה, והיא הולכת למורה רוחני כזה, ובעצם עוברת שם תהליך ממש ממש מעביר אותה מהרגע של המשבר עד לבעצם למצוא את המשמעות שלה ולמצוא את הקריירה הבאה שלה, אבל היא באמת עוברת תהליך של התמרה דרך אותם רכיבים, וגם מדובר שם באמת על שפע, כי באמת היא מגלה שהיא בתודעה הישרדותית גדולה, ובעצם הוא ככה נותן לה את מודל וי הפי ומעביר אותה את התהליך. אז זה ככה הספר, והוא באמת בעצמו העביר אותי מסע גיבור 3 שנים של כתיבה, ובהחלט כיף גדול. נשמע, נשמע מרתק ושווה קריאה, אני אמצא אותו. אני אשמח מאוד, בשמחה. טוב, אז באמת תודה רבה על ערב מדהים, על הרצאות מרתקות, על נושאים מדהימים. כל הכבוד לכם על כל מה שאתם עושות. אה, ואנחנו קודם כל מאחלים גם לכם, גם ליעל מילו שעובדת מאחורי הקלעים, וגם למשתתפים, למי ששמע אותנו ולמי שישמע אותנו, אז הדבר הזה מוקלט, האירוע הזה מוקלט. אז מאחלים לכולם חג שמח, מלא אור ואהבה, וכמובן אנחנו מקווים ויחלים לשמוע בשורות טובות, שהחטופים יחזרו, שהפצועים יחלימו, והרבה אור ואהבה למשפחות של ההרוגים, שבאמת חוו אירוע כבד. אנחנו מקווים ומייחלים שלאזור שלנו יחדור הרבה הרבה אור ואהבה, ובאמת נראה פה הרבה יותר אחדות, פחות נפרדות. ואנחנו נחזור בעוד כחודש לאירוע הזה של פאנל מסר מדע ותודעה, ותודה רבה לכולם. תודה רבה. תודה תודה לך רבה. על ההזדמנות. תודה רבה. תודה על ההזדמנות, וחג שמח. שמח חג לכולם. שמח. חג שמח.